סוף הוא התחלה, כתבה ריקי זקן. סוף הוא התחלה של משהו אחר. נגמר פרק מרתק, מתחיל פרק מרגש. ככל שאני ממשיך, אני שוכח מהסוף. ככל שאני ממשיך, אני פותח במעוף של משהו אחר, אולי עדין, אולי מסחרר. גיבורי דוהר וסוס לו שמח, בדרך מתבדח. אני מניח לסוף המותח, ובפרק חדש פותח. חייב להמשיך, להבין מה קרה. בחיי גיבורי היה בסערה. חייב להמשיך, לנוע קדימה, מצד לצד. גיבורי מעצימה. גיבורי דוהר, אלא לא נודע מהר. לחבוק עץ עוצר, נסה אתה, אומר. אולי זהו פרק ללא היגיון. אולי זהו פרק השייך לדמיון. גיבורי אומר בגאווה, אולי בפרק הבא אמצא גם אהבה. גיבורי דוהר, אלא לא נודע, מהר. סוף הוא התחלה של משהו אחר.